שאתם רואים בעין שלכם, עמדו פה על כל השורה ועם צעקות קרב על הלהבות, על הבתים, והצליחו. אתם רואים בריחה של לשון לעץ הזאת, היו פה כמה רכבים פרטיים שנשרפו, גם כאן לא פה רכבים חדשים. קצת הפרגולה שהייתה פה נשרפה, וזהו. הקיבוץ ניצל, פשוט ניצל, כי הקו הצירה הזה זה אחד מקווי הצירה היחידים שהצליחו. רוב קווי הצירה נכשלו. הקו הצירה הזה הצליח. בעיכול, אנחנו לא נוכל לרדת בגלל האוטובוס, אבל בעיכול יש 4 לולים. עכשיו, לא אכפת לנו מהלולים ולא אכפת לנו מהאפרוחים, זה שטויות. אכפת לנו מהגז, כי לכל לול יש צובר גז תת קרקעי שמחמם את האפרוחים. זה היה פחד אלוהים. ומדנו תותחים, יש לנו תותחים שאנחנו מכוונים אותם, תוקעים אותם באדמה, שיקררו אותם מכלי גז, שלא יתפוצצו. מכל גז אחד כן התפוצץ, ועשה ככה, יש גם תמונות, עשה ככה פיצוץ שני, לא היה שם כבאים באזור, וזה היה טוב שהוא התפוצץ, כאילו זה טבעי, פחות מכל אחד, נשארו עוד 2. הגענו עליהם, בסך הכל תושבי בית אורן לא ישכחו את הכבאים. הבתים האלה זה בתים שהם להריסה, הם כבר לא יכולים... אנשים נכנסים לבתים, אוספים את הדברים שהראו? כן, הכל פה הוא משמע, לא היה פה בריתים, זוגות סטודנטים, חבר'ה צעירים. היה פה 2 לוחמים מגבעתי שהם היו בקו, והבית שלהם נשרף לגמרי, הם באו לפה, לא נשאר להם כלום. אבל בסך הכל הבתים האלה יהרסו ויקנו מחדש, ולפי דעתי זה אחת מהנקודות הנוף והיפות ביותר בארץ, וזה יחזור להיות כזה. חצי, איך אתם עובדים על קו הצירה? מה אתם עושים בקו הצירה?